חלק מרוצחי ערבים מקבלים קידום גם במשטרה וגם בצבא. ממש ממש לא. מקבלים קידום. הם לא רוצחים. קידום. הם לא רוצחים. זה שום. קורא לחיילים שקר רוצחים, זה בדיוק הבעיה. יורים בהם בגב. זה לוחמים. קידום. זה בדיוק הבעיה. מדינת ישראל כאיש מחש. בפורום בוחרים בחיים. אנשים נכנסו לכלא על זה שהרגו ערבי. ואני אישית נכנסתי לכלא. מחש זה הארגון הכי כושל שהיה. אתה במקום זה. חיפוי, חיפוי. אתה יודע כמה חבר'ה שוטרי מגע בחברון? מחש, במחקני חיפוי על שערים. זהו, זהו. ואתה היית חלק. שוטר מגע בחברון. סעדה הסתיים. לא, זהו. יש לנו רב שקול שרוצה לדבר ואנחנו לא נותנים לו.